מה צריך להוציא? לב, לב של פרה. איך נראה לב של פרה? מרובה, מרובה זה נראה, מרובה, מרובה, הלב מרובה. אני רגיל להיכנס מותק לאמבטיית קצף, לאמבטיה עם שמנים וסבונים. מה מכניסים אותי את החליית שהבאתי לדם? למה, מה קרה? שאתה חושב שאילך כפר עליי השם, אני רק אני בא לזה שאני אכנס לדם. אמא! אמא, יש עוד יש מלא שחקים מבטרים. זה לבבות. זה לא מת. זה לבבות. יואו! חברים, רגע, די, אם זה לא מצחיק, אתה מפחד, נו. משהו זז לי על הרגל, אני נלחצתי, כמעט קיבלתי דום לב בתוך הדם, באמת הייתי מת ואת הדם שלי, אם היו אוכלים. כפר עליך, דורה בדורה, יושב ראש איגוד הפחדנים העולמי. אני לא יכולה, אני לא יודעת מה לעשות, עוד! יושב ראש איגוד האקזוזנים העולמי, אלברטו אקזוזני. הוצאת את הלב, אבל אכלת לנו את הראש. מאמי, הוא סתם יפיל אותך, כנס כבר. אני לא יכול לראות אותו ככה.